זה יום מאוד חשוב לי. אסור שיהיו כל מיני עניינים, אה? ברשותכם, אני אחזור עוד כמה דקות. בטח. אם הוא חוזר, אני צנצנת. מסתובב, יא צנצנת. האישה משולה לתורה. התורה שוכנת בה מיום היוולדה ככה, בלתי עיר! הרב הזה, סיפרתי לך עליו? תכירי אותו, תביני, הוא בן אדם טוב. אתה עוד לא רואה מי הוא? כל ברכותיו של אדם הם בשערה מכוסה של אשתו. את לא מבינה שאישה זה כמו ספר תורה? אני ספר תורה, אז חבל שלא הבאת ארון קודש, הייתי יושבת בפניהם. מחר מתחילים שבת צריך את הבית כנסת. הוא התלבש על זה, סידר הכל. איפה נעלמה הזאת נשים? אורה? מרגלית. תקווה? נשב פה עד שתהיה עזרת נשים. ספר תורה קודם לעזרת נשים, מה אני יכול לעשות? להיכנס בתוך קהילה של אנשים טובים ולשרוא בהם פחד. זה עבודה של רב בישראל. מה יש לכם עם המחלות? הוא את כל העולם סובב. איזה כבוד עושים לו? יותר מדי כבוד. הגיע הזמן שנעשה לו קצת בושות. חייב לכבד את אשתו יותר מעט גופו. זה לא אני אמרתי, זה אמר הרמב״ם. הרמב״ם? מי זה היה תקווה?